צק"ח הנחל ויחידות ההנדסה השונות עסוקים בעת הזאת למצוא את רשת המנהרות שמחברת בין צפון הרצועה לבין דרום הרצועה, והולכות מתחת למסדרון הקרקעי אותו צק"ח הנחל תופס. אנחנו יכולים לראות כאן תוואי אסטרטגי אמיתי של החמאס שמחבר בין צפון הרצועה לבין דרומה. הצק"ח ימשיך, יאתר ויחפש את המנהרות האלה, ישמיד אותה. במהלך החודש האחרון יחידת סיירת נחל בשיתוף פעולה עם יחידת יהלום ביצעו פעולות התקפיות נרחבות במרחב של בית החולים הטורקי. במהלך התקיפות שביצענו מצאנו מנהרה אשר נחפרה מתחת לבית החולים בעומק של 18 מטר, כאשר ישנם שני פירי יציאה גם בחלקה הדרומי וגם בחלקה הצפוני של בית החולים.